יש אחד נותן את הלייבק, הוא מביא אותו כמו מסתול, ואחר מביא את הלייבק בלי לחשוב על הבלבול. אתה מבין אצלי הלייבק, זה חלק מהעניין. הלייבק, ותמיד נהיה בוואן. תן את הלייבק, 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 לי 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 לי. כשאתה אומר לי לייבק, מה בדיוק אתה מתכוון? מנסה למשוך אחורה, וסופר גם לא סופר. על הכיפק זה הפייבק, אין סמנטיקה רבע לאפריקה לבני ברק, תן את הלייבק וכך פעימה אחורה, מורד את ההורה, בוא נרים את המורל, יש לנו פורל, כולם, החולה לא רודם אחר הקצב, הכל אצלנו רק למריצים את העסק, לא משחק תופסת, סלבט במרפסת, אדמה גורשת, רבה מתפרסת, לייבק זו פגישה עם אישה, זה לעלות על הגל הנכון ורדון ולדפוק את הגליסה, לזהות את החולשה, משחק עם הכאב, לא לחוץ, לא לוחץ ולא צועק, זאב, זאב.